יושב פה, נמנע מלישון, ויורדון חזר, זירון בן חזירה מסריחה עם 80%, מעל 80% מהם שגיאות כתיב, מנפח לי במוח משהו פה להנעתו. חזיר בן חזירה מסריחה במקביל לתקירות בפי הטבעת בשני המורנים של הרגליים, באצבע האמצעית של רגל ימין ובשתי הברכיים ובשאר המקומות. נלגי מעבר לעבר, מנפח לי פה, יעודון בן שרמוטה, בן חזירה מירושלים, מנפח לי פה. זיק, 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 זיק. השעה 12:54, לפנות בוקר יום שני, חיית עדה מטרונף, חזיר בן חזירה מסריחה, מנפח לי פה. זיק, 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 שאני גם לא אנפח להם ככה. זיק, זיק, זיק. קח לי בדיוק פחות מחמש דקות לנפח להם ככה. זיק, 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 בדיוק פחות מחמש דקות. עם מחשמם, להמיטה של דבר פחות מדקה.